זה בא על רקע פוליטי כדי להגיע לאותו בייס של הבוחרים. לא יכול להיות שזה על רקע פוליטי. תראה, אנחנו בדיוק עכשיו עם חוק הגיוס, שהוא, אתה יודע, שלא יודעת איך הוא יעבור מחר בממשלה, אבל זה באמת מתחבר בדיוק לעניין הזה, שגם פה כנראה לפעמים עולים, סליחה רגע יעקב, קרתה לנו פה איזושהי תקלה, גם פה עולים לפעמים השיקולים הפוליטיים. נקווה שזה לא המצב כרגע, אבל כן, אם נתייחס לנושא של הרפורמה החדשה שנכנסה היום לתוקף, אז בהחלט יש פה גם את הטענות שגם אומרות, זה לא באמת כן. יבוא ויעזור לפריפריה, משום שגם אם המחיר יוזל, יש פה עוד דבר שצריכים לקחת אותו בחשבון, יעקב. זה לא רק העיקר להוזיל את המחיר, זה גם לתת פה מענה לתשתיות שאנחנו סובלים מהם רבות, וגם רואים את הפקקים ברחבי הארץ, על אף התחבורה הציבורית, יש עוד הרבה מה לעשות.